העיקר זה הדבש וחלב תחת לשונך. העיקר שאנחנו נחכים בתורה ונאהב את התורה ונשתוקק לתורה ונחשוף לתורה ונזכור את התורה ונשמח עם התורה, שיהיה לנו שמחה עצומה. וקדוש ברוך הוא ירחם עלינו שנזכה, כמו שאומר הזוהר בתיקונים, בתיקון חפה לפדף נון ה', הוא בשבועות, כך אומר הזוהר הקדוש, שבחג שבועות זה זמן שמסוגל לגאולה. למה? כי שבועות זה כנגד לימוד התורה. ובזוהר הקדוש כותב בזוהר החדש פרשת בראשית דף י' ב', כמו שאומר אור החיים הקדוש בפרשת תצווה, וגם דומה לזה בפרשת ויחי, כיוון שהגלות האחרונה, גלות רביעית כנגד אדום, זה כנגד משה רבנו, אין משה רבנו חפץ לגאול עם בטלני מן התורה. אז ממילא משה רבנו חפץ לגאול עם שלומדים תורה, שנזכה לגאולה שלמה, לשבועות שמח, נזכה בעזרת השם לשיר בתורה. אז בוא נשיר לכבוד התורה. השורר שירה לכבוד התורה, השורר שירה לכבוד התורה, מפז יקרה זקה וברה, מפז יקרה. נעשה בית אחד. אשרי הגבר, אשרי הגבר על יצרו גובר, בשרים דובר, בשרים דובר, בוחר בתורה, בשרים דובר. אנחנו שמחים, הולכים לקבל את התורה. רש"י אומר, שרב ששש, הגמרא אומרת, עשו לו שם איגלה טילטה. השורר שירה לכבוד התורה, השורר שירה לכבוד העמים. אנחנו אוהבים את התורה, מושב בן זכאי, אוהבים את התורה. כעוברה מפז יקרה, זקה וברה, זקה וברה, יפה ותמה, תורה תמימה, הנעימה, מי יוכל להעמיק בסודך, סוד אלוהים החיים, יפה ותמה, תורה תמימה, הנעימה. תשיר. מי יוכל להעמיק בסודך, סוד אלוקים חיים, אור זיו זוהר החבר, תורה קרבי, אור זיו זוהר החבר, תורה קרבי, אור זיו זוהר החבר, תורה קרבי, תמיד ידרשו אותה חבים, וכמו מצוות טובים, יכולים עוד מעליבים נעלמים, וגם נסגרים, לא חפתי שפוצץ, סליים וערים, אין דדאי, רבו מרונל, תורת אמת, מפיך נוראים, מי אל סוד אלוקים. חיים יפה ותמה, תורת אמימה, הנעימה, מי יוכל להעמיק בסודך, סוד אלוהים חיים. רבי חנניה בן עקשיא אומר, צא קדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפיכך ירבה להם תורה ומצוות, שנאמר אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר.